ועכשיו לכמה מילים. נומקה, מזל טוב! בסדר. שלנו. אנחנו הכי אוהבים אותך עם שיער פזור. ואנחנו הכי אוהבים אותך עם שיער אסוף. אנחנו הכי אוהבים אותך עם קוקיות. ואנחנו הכי לא אוהבים למצוא אותם מפוזרים בכל הבית. אנחנו הכי אוהבים אותך כי את נעמית המתוקית. נומקלה, אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, ושתמשיכי להיות מקסימה, חמודה ונחמדה כמו שאת. אוהבים אותך, אבא ואמא. מותק שלי. הרקע הוא בסדר? בסדר גמור. אז תגידי מתי... את מתחילה חופשי עכשיו. נעמי מתוקה שלי, ילדת בת מצווה. כל כך שמחתי שביקשו ממני לברך אותך. באיזה כיתה הגעת אלינו? כבר בגן חובה, נכון? אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם, ושתמיד יהיה לך כיף, ותהיה ילדה שמחה, ושבעוד כמה שנים תבואי לבקר אותנו כאן, שתהיי נורא גדולה. וגם להגיד לך שמאוד מאוד כיף לי איתך כאן בבית ספר. שיהיה המון המון מזל טוב. נעמי חמודה, אני ועידו רוצים לאחל לך המון המון מזל טוב לכבוד הבת מצווה, שתמשיכי להסב הרבה נחת להורים ותמשיכי להיות מקסימה ולהציב לעצמך מטרות ולהגשים אותך. אוהבים אותך המון המון. כן, מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך שתהיי הכי בעולם כמו שאת. לנומקי, הכרנו שהיית בת 3 חודשים, כתינוקת חייכנית ומתוקה אמיתית, ואפילו אז קלטתי את כישרון הזכייה שלך באמבטיה. עם השנים שחלפו, הפכנו לחברות, וזכיתי לראותך גדלה והופכת לנערה שעינך היום, חכמה, אהובה. מזל טוב נומקי, אוהבים אותך פמלה וצבי ועוזי. Love you. היי נומקה, מזל טוב. הרבה ברכות ליום ההולדת שלך. שתמשיכי להיות חמודה, חרוצה ונחמדה כמו שהיית עד היום. ואני מאחלת לשתינו שנמשיך לבלות וליהנות. אוהבת אותך חזק חזק, סבתא. נעמי, אני משדר לך כאן מבאר שבע, המון מזל טוב, אני אוהב אותך, מתגעגע אלייך ותעשי המון חיים. נומקה שלנו, מכל הדברים המשוגעים שההורים שלך בחרו לעשות לך, וכל הטרפות וכל הדברים, ולקום יותר מדי מוקדם בבוקר בשביל זה, סוף סוף אני יכולה לאחל לך בריאות ואושר, ושתהני ותבלי ותצליחי, ושיהיה לך נחת מזאתי ומההורים, וזהו, אני אוהבת אותך המון. מזל טוב לך לבת המצווה. מזל טוב. מזל טוב לילדה החמודה. מזל טוב. מזל טוב לאחיינית הגדולה שלי. מזל טוב. הכי אוהבים אותך בעולם. זהו. נתחיל פרדיס מכנה. פרה לחייל כנם גדל צ'ולה. מזל טוב. הרבה מזל טוב. תהיה לי בריאה. كوني مزال كبير ما ترليش اللوان ما ترليش المحاين تفايز على امك زيو ما كان يقول لا قيد لك وليد سماح نومك يوم وليد سماح يوم وليد سماح نومك עד 120 מאחלים לך שמחה, אושר, בריאות, שתשמחי את ההורים שלך ואת המשפחה שלך ואת סבא וסבתא שלך ואלף נשיקות, אוהבים אותך, מתגעגעים אלייך ושתהי כולך הצלחה אחת ענקית כמו שאת. אוהבים אותך, מתגעגעים אלייך ונראה אותך בקרוב. ביי ביי נומקה! יום הולדת שמח נומקה! ביי ביי! אין נומקה! נעמי היקרה, רצינו לאחל לך מזל טוב. יום הולדת, יום הולדת
יום הולדת ובוא נפתח. שלום נעמי. מזל טוב נעמי. נעמי, אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך ואנחנו אוהבים אותך ורוצים שיהיה לך רק טוב ומאחלים לך את כל הטוב שבעולם. ושתהיי שמחה תמיד. תמיד תמיד. תשחי אל המטרה. נעמי, מלא מזל טוב. אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, שתגדלי ותמשיכי להיות ילדה מקסימה כמו שאת. מזל טוב! טוב, אמרתי בהתחלה יאללה, עוד הפעם. והי. עוד הפעם. עוד הפעם. שבי נטוש. עוד פעם זה לא יהיה טוב. בסדר. אבל אל תזיזי את הכובע. טוב, סליחה. הזזתי לך את הכובע? כן, אתה הפלת לי אותו. יאללה. הבנתי. טוב, אפשר להתחיל? 3. תיזהרו כי ענת תרביץ לכם. נכון. למה את לא עושה בזז? כי זה ממש... בזז, שיהיה לך המון דבש, וזה ממש לא קשור. הבמאי כתב. אבל זה לא קשור. טוב, אפשר להתחיל? טוב. לא, אי אפשר. או שנוגה תגיד קוניצ'יווה, מיליארד, זה לא קשור. ניהאו, תגידי ניהאו נוגוש. כן, ניהאו, היי נעמי, אנחנו אוהבים אותך, מאחלים לך הצלחה, הנאה ואפשר גם מדליות בכל מה שתבחרי לעשות בעתיד. לא משנה איזה כובע תחבשי בחיים, אנחנו בטוחים שתצליחי. שיהיה לך המון דבש. מיליארד סינים לא טועים. מזל טוב נעמי! כאילו אתה יכול לצלם את זה. תתחיל. אבל אני שואל אותך שאלת לך שאלה. צלם, נשחק. הוא לא יהיה לשאלה. דבר! אני נותן לו את הראש, נו. טוב. רגע. תתחיל. נו, אוקיי. למרות שמכולם ציפו לעשות משהו מוכן מראש, ושיקריאו, ושיהיה מוצלח ומתוכנן, ורק ממני רצו לעשות משהו ספונטני ומוצלח, אני כן אברך אותך עכשיו. אני מאחל לך שתמיד תישארי כמו שאת, ילדה חמודה ומצחיקה ונהדרת וחכמה כמו שאת, ושתדעי שלא משנה מה תעשי ומה שתחשבי ומה שיגידו, תמיד אני אהיה כאן בשבילך, ואני אוהב אותך תמיד. מת עלייך זוהר. ועכשיו למשהו שונה לגמרי. אחריי! אתה עוקב אחריי? עזוב אותי! אאוץ'! אולי תסתמו כבר? ונשיפה ומיתרים מסובבים בחלומי, שרים שירי תהילה לך. אין שירי תהילה נעמי, נעמי אני שלך. נעמי נולדה בדיוק לפני 12 שנים, קטנה ורודה וצורחת. מיד ידעו שמה יהיה נעמי, הייתה לה שערה אחת. לאט לאט גדל צמח נעמי, כולם רצו שתשחקי, אך בניגוד אליהם ההורים נעמי רצו שתשתקי. היכן מוצאים ילדה כמוך, מה עלייך לספר, איך בכלל אפשר להחליט, כל כך הרבה יש על מה לדבר, נעמי את מתוקית. ובמרחב רשת באות מחדווה מאדימים, כשאת ניצבת מולם, מכל
הכל עבר דממה נעמי כשאת צועקת על כולם. מי ציפה שכך תגדלי נעמי, כמעט עברת אפילו אותי. ממש עוד רגע כבר צבא נעמי, מי יישאר איתי? חוגגים איתך היום, מקווים שתבלי את היום הזה תזכרי. בת המצווה שלך נעמי, מתאבחת בעמי. כלי נשיפה ומקרים סובבים בחלומי, שרים שירי תהילה לך, ושירי תהילה נעמי, נעמי אני שלך.